שלום לכולם, ברוכים הבאים. מאוד משמח לראות אנשים רציניים שקמים מוקדם בבוקר ביום שישי ובאים לשמוע פאנל מכובד על תקשורת וסביבה. חלק מהקונטקסט שזה היה למצוא חוויה. כן, כן. תודה. לפני זה היה החלק הקשה יותר. מי באמת מהחברי הפאנל הגיע באוטו? בואו נבדוק. מה שאני הגיע באוטו? באוטו, כן. לא, ההפך, אני עובד הפוך, אגב. שני. אבל בטח... נשאר למי מנסה אופניה, יש אופניה. אגב, יש בתל אביב בעיית חניה חמורה לאופניים. אני נאלצנו לחנות במרחק מאות מטרים. תשאל את למי מנסה אופניה בכלל לא נלחק היום ותהיה בעיית חניה לאופניה. אני יכולה לספר לך מה רון חודרי אמר לי שהפחתתי את מקומות החניה ב-50%. איזה גיוס קיבלתי למה. יכול לחשוב. יכול לשפות אותה. שפירים דחת כל עצמם. חיים, חיים. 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 חיים.